כבר מהר. צ'ומפי, אתה שומע אותי או שאתה ישן? ישן. אז איך אתה עונה לי אם אתה ישן? אני מדבר מתוך שינה. סתם שטויות, שטויות. קום כבר, מהר. מהר? כבר הגיע הזמן. עכשיו 5:30 בדיוק. מה? עכשיו כבר 5? כן, כן, עכשיו. בוקר טוב, צ'ומפי. עכשיו בוקר. צ'ומפי, קום. צ'ומפי. הילדים רואים אותנו, קום. שלום ילדים. אוי ואבוי, סליחה, סליחה לכולם. שכחתי שעכשיו 3:45 ו... חצי. כן, אלא שזה לא רק 5:30, אלא 3:45 ועוד כמה דקות. מה פתאום? איך זה יכול להיות? כי הזמן לא עומד, צ'ומפי, כל הזמן זז ומתקדם, ואפילו כאשר אתה ישן. באמת אני מצטער. אין דבר, אין דבר. הפעם אנחנו סולחים לך. כדי לבדוק אם אתה ער לגמרי, אחוד לך חידה. אוי, נהדר, נהדר. אני מאוד אוהב חידות. באמת? כן, אני טוב מאוד בחידות. גם אני טוב מאוד. מצוין. אם ככה, אגידו לי בבקשה על איזו שאלה אנחנו מקבלים בכל פעם תשובה אחרת. מה, שבכל פעם יש תשובה אחרת על אותה שאלה? בדיוק כך. אפילו אם היא נשאלת 50 פעם ביום. אז איך יכולה להיות התשובה הנכונה אם היא משתנה כל הזמן? או, זאת החידה. כן. אין שם? אתה אמרת שאתה טוב בחידות. כן, כן. רק רגע. כן. זאת חידה קשה. אמרת 50 פעם בכל יום? כן. זה יכול להיות אפילו 100 פעמים ביום אם אתה רוצה, או אפילו יותר. מהי השאלה שבכל פעם עונים עליה תשובה אחרת? אני נכנע. אני לא יודע. אחד נכנע. מה איתך, צ'ומפי? אני? כן. התשובה היא... קשה לי לחשוב כשאני עוד ישן. אז מה, גם אתה נכנע? גם אתה נכנע? אני? מה פתאום? מה פתאום? אני... טוב, טוב. החידה שיש לה הרבה תשובות. אולי אתם יודעים... מה השעה? אוי! הבנתי! מה השעה? מה השעה? מה השעה? בטח! מה השעה? גם אני ידעתי את זה. בטח. אין שם, תשאל אותי מה השעה. מה השעה? עכשיו 5:30, 6, 7, 8. כל פעם אני יכול להגיד שעה אחרת. זאת לא חוכמה. זה בגלל שהתשובה כל כך פשוטה, אז לא חשבתי על זה. בטח, בטח, חכם אחד. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. בבקשה. רגע, רגע, לפני שאני שואל, אני רוצה להיות בטוח שלא תצחקו ממני. מה פתאום שאני אצחק? הוא כבר צוחק! כל הזמן שואל שאלות, שואל שאלות. אין שם, אין שם, תפסיק לצחוק, אין שם. צ'ומפי, מה השאלה? ססי. מה? שים את השעון שלך ליד האוזן שלי, בבקשה. בבקשה. שומע? כן. מה זה? מה זה שדופק שם בפנים כל הזמן בלי להפסיק? בוא, אראה לך. יש לי כאן שעון שהוא בלי נכסה ואפשר לראות את מה שבתוכו. אתם רואים? יואו, איזה יופי. כמה ברגים. איזה גלגלים קטנים. כן. נכון, נכון. אתם רואים פה? אתם רואים שהגלגל הגדול יותר נוגע בגלגל הקטנטן, נשמע טיק. טיק? טיק. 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 מי מכיר את מר שעון? לא שוכב בכלל לישון. כל הלילה, כל היום, מפזר אותו בזמן. טיק, טיק. קצת פטפטן, אך תמיד מאוד דייקן. הוא אומר מתי לנום, מעורר לקום לקום. טיק, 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 טיק.
צחיק, חיק, חיק. הסיפור שלנו היום הוא על משפחה מיוחדת במינה. משפחת שעונים, שגרה בחנותו של שען זקן ושמו יום טוב. עוד מעט תראו את ססי. ססי יהיה השען הזקן. משפחת השעונים אהבה לגור בחנות של אדון יום טוב. החשוב מכולם היה שעון סבא גדול ועתיק שעמד בפינה ותקתק טיק טוק טיק טוק בחשיבות ובשיא הדיוק. קרוב לסבא שעון עמד אבא שעון, וגם הוא, בדיוק כמו סבא, הקפיד תמיד לדייק. על ידו עמדה אמא השעון, מבהיקה, יפהפייה ועדינה, וקולה מתוק. על הקיר, מסתכלת על כולם מגבוה, הייתה תלויה הדודה, שעון הקוקייה. היא הייתה עתיקה באמת, בת המון שנים, מאוד חשובה, קפדנית, אבל גם קצת איטית. על מדף קרוב עמד הקטן בבני המשפחה. שעון מעורר רגיל, עגול ושמנמן, ושמו גילי. וכל מה שיכול לומר היה... יום טוב השען אהב את כל השעונים שבחנותו, ותמיד ידע מה לעשות כשהם ירו או כשפיגרו וכאשר לא דייקו, או יותר גרוע מזה, כשעמדו. כן, השען הזקן ידע בדיוק איפה מתאימים הברגים החדשים. ולאן שמים את הגלגלים, הצירים והקפיצים. הוא ידע לתקן שעונים. ומכל השעונים אהב השען את משפחת השעונים שלו. כל יום היה מקשיב להם כדי להיות בטוח שכולם מתקתקים בשמחה ובדיוק. שלום סבא. איך אתה מרגיש היום? כן, עדיין סוחב אני רואה. כן, יפה. יפה. אבא, איך? טוב אבא, כן. חביב, חביב, אני הולך לראות מה שלום אמא? אמא לא? איך את מרגישה? את תסרוקת בסדר? נו, כן, יא. נחמד. שפתיים ישק, יפה. דודה לא? איך את מרגישה היום זועפת? נו, דודה. כן, דודה. דודה, אגידי לנו טיק. טיק. דודה לה. נראה מה עם הפרחח הצעיר. בחור צעיר. נשמע. איך דופק הדור הצעיר. זריז. משפחת השעונים גם היא אהבה את אדון יום טוב. כשהלילה היה יורד, היה אדון יום טוב סוגר את חנותו והולך הביתה.
היה עשה בשעון, חוזר ובודק אם אכן שומר את המשפחה ומקפידה על הזמנים כראוי. כמה שניות בדקה? 60 שניות, סבא. איך אפשר לשכוח? ויש 60 דקות בכל שעה. 24 שעות בכל יממה. אל תדאג, סבא. אנחנו לא נשכח. אבל פי שאני רואה שמישהו אינו שם לב למה שאנחנו מדברים. גלעד! נכון, אני באמת לא מקשיב. מותר לשאול למה? כל יום, כל יום אותו הדבר. 60 שניות בדקה, 60 דקות בשעה, אוף. כל הזמן לשמור על הזמן, כל היום וכל הלילה. אבל בוודאי, גילי חמודי, זה מה ששעונים עושים. לכם יש מזל, אתם כולכם יכולים להשמיע צלילים נעימים, אבל הקול שלי... דווקא יש לך טיקטוק נחמד, גילי. אתה באמת קצת מרעיש כשאתה מעורר, אבל זה הרי תפקידו של שעון מעורר. ואילו קולות בכל זאת היית רוצה להשמיע? הייתי רוצה להשמיע בום, בדיוק כמו סבא. למה לא? או אולי בנג, בדיוק כמו אבא. או לשיר ולזמר פא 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 פאם, כמו אמא. ולמה? למה לא יכול שעון מעורר לצייץ כמו דודה קוקיה? קוקו, קוקו, איזה כיף. באמת? לילדים בימינו יש חוצפה. מוטב שתלמד להיות מרוצה מעצמך, גלעד, ומהר. לא, לא רוצה. אתם עוד תראו מה שעשה. אני מתכוון לעשות משהו, אתם עוד תראו. די. די, גילי. מספיק ושקט. אתה תעשה בדיוק מה שאתה צריך לעשות. עוד מעט בוקר יגיע יום טוב השען, הוא כבר יטפל בך. לאדון יום טוב השען היה השוליה שעזר לו בעבודה. שוליה של שען הוא מישהו שלומד להיות שען. ושמו של שוליית השען היה יהושע. יהושע לא היה כל כך חכם כמו שתראו, ואפילו קצת עצלן. אני אהיה השוליה, טוב? יוחנן! יוחנן, אתה מוכן להביא לי את הבגדים? תודה. כך מהר. טוב. כאן? יוחנן, הם מסתכלים. תודה רבה, יוחנן. בבוקר יפה אחד, אמר יום טוב השען הזקן. יהושע! כן, אדון יום טוב. מה אתה רוצה? יהושע, אני צריך ללכת העירה לחפש ברגים וקפיצים וגלגלים מיוחדים שיתאימו לשעון זקן שאני מתקן עכשיו, אה? כן, אדון יום טוב. ואתה תצטרך לשמור ולדאוג לשעונים בחנות עד שיחזור. כן, אדון יום טוב. ובמיוחד תשים עין על משפחת השעונים שלי, בסדר? כן, אדון יום טוב. מפני שאתה עוד צעיר וחסר ניסיון, ואתה עוד לא מבין בשעונים. כן, אדון יום טוב. אתה יכול להסיר את האבק מן השעונים, כן? אתה יכול להקשיב להם ולראות אם הם מתקתקים באופן מסודר. אבל בשום אופן לא להתעסק בהם. כן, הבנת? לא, כן, אדון יום טוב. לא, אדון יום טוב. תכך. שלום. כן, אדון יום טוב, כן, אדון יום טוב. אל תתעסק בהם, אל תתעסק בהם, עבר. נמאס. תייבתי. כשראה גילי הקטן שיהושע נרדם, עשה משהו שהבהיל מאוד את כל השעונים.
לא אכפת לי בכלל מה אתם חושבים. אבל לי נמאס לעשות כל יום אותו דבר. כל יום, כל יום. אני שמח שיום טובה שאן הלך, כי עכשיו אני פשוט אעצור ואפסיק לתקתק, וזהו. כל משפחת השעונים הקשיבה נדהמת לגילי. מרגע לרגע תקתק לאט יותר, ולאט יותר, עד שיפסיק לגמרי. אוי ואבוי, אבא, גילי יפסיק לתקתק. תפסיק עם השטויות שלך, גילי! אתה שומע אותי? לא, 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 אבא, אל תצעק עליו. דווקא עכשיו, כשיום טובה שאן איננו, אוי ואבוי. אל תדאגי, יקירתי, לא צריך להיבהל כל כך מהר. זה בוודאי לא משהו רציני. לא רציני! תראה אותו! תראה איך הוא נראה! נורא! תמיד אמרתי שהשובב הזה יזיק לעצמו! תמיד אמרתי! כן, כן, כן. באמת אמרת המון דברים הרבה פעמים, אבל אין צורך לדאוג. זה לא נורא אם שעון מפסיק לתקתק ועומד. זה קורה לכולנו. אל תדאגו, כשיבוא יום טוב הזקן, הוא יבדוק את גילי ויחזיר לו את הטיקטוק. אבל בינתיים, התעורר יהושע, הסתכל סביב וחיפש משהו מעניין לשחק בו. כבוד סבא. נו? מה איתך, אבא? אני אקשיב לך קצת. טוב מאוד, אבא. אמא! אמא! עכשיו נשמע אותך, אמא. אני אטלטל אותך קצת. כל הגלגלים והקפיצים והברגים התפזרו. מה אני אעשה? מה לעשות? יום טוב השען כל כך יכעס עליי. מה לעשות? אני מוכרח למצוא את כל הברגים והקפיצים. אני מוכרח להכניס אותם חזרה אל תוך השעון. אבל איפה הם? איפה כולם?
אני יודע. הרי כל השעונים האלה מלאים בברגים וקפיצים וכל מיני... אני יודע, אני אקח בורג או קפיץ מכל אחד מהם ואני אכניס אותם לתוך גילי. כן, זה מה שאני אעשה. וזה בדיוק מה שעשה. מהר מהר, כדי שיספיק לגמור לפני שיחזור השען הזקן. מהדודה? באמא? הנה גם מאבא. ולאחר טלטול ועוד טלטול, התחיל גילי לתקתק. שלום, אדון יובטו. שלום וברכה, יהושע, נו. הכל בסדר, אה? הכל היה בסדר? כן, אדון יובטו. או שמשהו קרה כאן? קרה? לא, אדון יובטו. יפה. ומה שלום משפחת השעונים שלי? בסדר, בסדר. בסדר. כן. אתה בטוח? בטוח, אדון יובטו. לא היו שום בעיות. אפילו לא בעיה אחת. יפה. יפה, יפה, חכה, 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 חכה. נה, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט השעונים ישמיעו את קולם. נה, תשמע, תשמע, צלילים יפים. נה. עכשיו. שאחרי זה לא העז יהושע השוליה לגעת במשפחת השעונים. ומה קרה לשעונים? אתה חושב שהשען הזקן תיקן אותם? אני חושב שתיקן כל אחד מהם. הוא תיקן אותם כך ששוב יכלו להשמיע את השעה באופן נכון ומדויק, כמו שהשמיעו תמיד. אבל כשרצה יום טוב הזקן לתקן את גילי, השעון המעורר הקטן, הסתכל בו גילי במבט מבקש, כאילו אמר, בבקשה, בבקשה, אדון יום טוב, אל תיקח ממני את כל הקולות היפים האלה, בבקשה. ויכול להיות שהשען הזקן הבין, מפני שאמר... אך, אך, כן, כן, שעון קטן. יש לך קולות בלתי רגילים. קולות מעניינים, קולות מיוחדים. אני חושב שאני כבר אשאיר אותך כך. כן, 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 כן. ומשפחת השעונים? כמו תמיד בחנות, המשיכה לתקתק שניות ודקות ולצלצל בדיוק בכל שעה.
הקולות הכי יפים הם הקולות שלי. אני רוצה לשאול שאלה. תמיד אתה שואל שאלות. זה בסדר, צ'מפי. מה השאלה? מדוע, כאשר מישהו שוכב חולה במיטה, הזמן זוחל כל כך לאט עד שהוא מבריא? זה נכון. אבל לעומת זאת, תמיד כשמשחקים ומאוד נהנים, הזמן עובר מהר. למה הזמן תמיד, לפעמים רץ מהר, לפעמים הוא זוחל? זה רק נדמה לנו. כשאנחנו מאוד נהנים ממשהו, אז נדמה לנו שהזמן ממש רץ. אבל כשאנחנו לא כל כך נהנים ממשהו, אז נדמה לנו שהזמן זוחל לאט, לאט, ולפעמים אפילו עומד. אבל זה רק נדמה לנו. נכון, כמו עכשיו. מה השעה כבר? עוד מעט שש. עוד פעם הזמן רץ. יש לנו זמן לעוד שיר. איזה שעון בן חיל אשר איננו נח ביום וגם בליל דופק דופק הוא כך טיק טק טיק טק טיק טק דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל דופק דופק הוא כך טיק טק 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 מראש מגדל גבוה צופה שעון גדול הובו נא לשמוע איך הוא דופק בקול טיק טק טיק טק טיק טק דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל דופק דופק הוא כך טיק טק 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 שעון עשוי את זית קישוט נאה לקיר הרעש רב בבית והוא ישיר לו שיר טיק טק טיק טק טיק טק דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל דופק דופק הוא כך טיק טק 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 שעון של יד הביטו חמוד הוא זה הקט לאוזן מה הושיטו הוא מתקתק עד עד טיק טק טיק טק טיק טק דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל דופק דופק הוא כך טיק טק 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 טק שלום ילדים ולהתראות ב 3 4 5 וחצי עכשיו כשאני כבר ער מסתיימת התוכנית